וגם בכנסת מציינים את יום הילד הבינלאומי בשלל אירועים, ומשם מדווחת לנו כתבתנו רחל מזרחי אפרים. כן, שני, היום נערך יום זכויות הילד בכנסת, בסימן גיבורים של החיים. הילדים האלה הם הגיבורים שלנו. יש לנו יום מאוד עמוס, אני מקווה שאת בכושר, כי אני מתרוצץ בין ועדות. כ-60 ילדים מבתי ספר שונים ברחבי הארץ הגיעו היום לכאן לכנסת, והם התלוו לחברי הכנסת. יישבו איתם בוועדות, ילמדו על היום הפוליטי שלהם, ויעלו כל מיני נושאים חשובים ובוערים שקשורים לזכויות הילד. חברת הכנסת שאשא ביטון, היא יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד, והיא גם יוזמת היום הזה. היא תספר לנו קצת מה בתוכנית. השנה החלטנו שאנחנו לוקחים את הנושא של ילדים שהם גיבורים של החיים. אנחנו מדברים על ילדים שהקימו עמותות כדי לסייע לילדים אחרים שנמצאים במצוקות שהם היו בהם לפני כן. אנחנו מדברים על ילדים שהגיעו להישגים מאוד מאוד גדולים בתחומים שונים. יהיו לנו נגנים שהם ילדים עם צרכים מיוחדים שמנגנים בצורה פנומנלית. אנחנו נפגוש את הילדים מהזוויות האחרות. במהלך היום פגשנו את הילדים שהגיעו לכאן ושאלנו אותם איך הם התכוננו לפגוש את חברי הכנסת. בואו נשמע אותם. וואו, מדהים. מה כל כך מדהים? הכל. אף פעם לא ראיתי את הכנסת. ובסדר פה בינתיים. כיף. אני הולכת לפגוש את חברת הכנסת מיכל רוזין ולהיות איתה במשך יום שלם. וואו, את מתרגשת? כן. אני הולכת לפגוש את יצחק וקנין, שהוא סגן יושב ראש הכנסת. והכנת שאלות, מה לשאול אותו, מה להגיד לו? מה? איך ההרגשה להיות סגן יושב ראש הכנסת כבר כמה שנים ברציפות? חברת הכנסת שלי טלי, ורציתי לשאול אותה אם היא מרוצה מהעבודה שלה בכנסת ומה החלום שהיא רוצה להגשים.